ברוכים הבאים לפרק חדש בפודקאסט הטעויות והשיעורים. והיום אני רוצה לדבר איתכם על איך אנחנו מתכננים הגעה ליעד ההכנסות שלנו. אני פוגשת המון בעלי עסקים ואני שומעת כמה הם רוצים להגדיל את ההכנסות שלהם, אבל בעצם הם לא יודעים איך לעשות את זה. הם לא יודעים מה הדרך, הם לא יודעים איזה פעולות צריך לעשות, ובכלל איך מממשים את החלום הזה של להכניס 20, 30, 40, 50 אלף שקלים, כל אחד והחלום שלו, איך לממש אותו ואיך להוציא את זה לפועל, שזה באמת יקרה חודש בחודשו. אז היום אני רוצה להראות לכם את הדרך האישית שלי של תכנון הכנסות, וגם להגיד שזו דרך שעובדת אצל הרבה מאוד בעלי עסקים אחרים שלמדנו אותם, וזה פשוט עובד להם חודש אחרי חודש. אז בואו נבין שלב אחרי שלב איך מתכננים הגעה ליעד ההכנסות שאנחנו רוצים להגיע אליהם. אז הדבר הראשון הוא לקבוע סכום. לא להגיד אני רוצה יותר, אני רוצה שזה יגדל, אני רוצה שכמה שיותר, לא להיות אמורפים בהגדרות שלנו, אלא להגיד סכום ספציפי מאוד, 10,000 ש"ח, 20,000 ש"ח, 30,000 ש"ח, לנקוב בסכום. השלב הבא הוא להחליט האם זה באמת הסכום שאני רוצה בהתחשב במע"מ ומס הכנסה. וכמובן אם יש לי הוצאות. הרבה פעמים בעלי עסקים לא ממש עושים את ההפרדה בין הכנסות לרווח. ואז אפשר להכניס גם 20,000 שקלים, אבל אם יורד לי מע"מ 17%, ואם יורד לי מס הכנסה, כל אחד אחוז המס הכנסה שהוא משלם, אם אני יודע שיש לי הוצאות קבועות של משרד ועוד דברים שאני משלם עליהם באופן קבוע, אז אני צריך להסתכל על ההוצאות הצפויות והידועות מראש, כן? הרבה מאיתנו יודעים כמה עולה לנו נגיד לשכור משרד, וכמה עולה לנו מערכות דיוור, וכמה עולה לנו נגיד, לא יודעת מה, תוכנת קנווה ורב מסר, ואולי עוד כל מיני דברים שאנחנו משלמים באופן קבוע. אנחנו ודאי יודעים כמה זה מע"מ, ואנחנו בדרך כלל גם יודעים כמה זה מס הכנסה. אנחנו צריכים לקבוע לנו סכום שאותו אנחנו רוצים להכניס, שכשנוריד ממנו את כל ההוצאות, אנחנו נהיה מרוצים ממנו. יופי. עכשיו, השלב הבא ובעצם השלב השלישי, זה להבין האם הסכום הזה הוא ריאלי היום. כי הרבה מאוד בעלי עסקים מייצרים היום הכנסה של נאמר 5,000 שקלים, 7,000 שקלים, וכשאני שואלת כמה אתה רוצה לייצר באמת, הם אומרים אני רוצה 30. אוקיי, אז אנחנו רוצים שההגעה ל-30 תהיה הדרגתית וריאלית. כי אמנם יש לנו ניסים, ומדי פעם אפשר באופן מפתיע לקבל איזו הזמנה גדולה, אבל אם אני רוצה באופן סיסטמטי להגיע ל-30, אני צריך להבין איזה פעולות סיסטמטיות אני הולך לעשות, ואיזה שינויים הולכים לקרות לי באופן קבוע, שאני אוכל לגדול מ-5,000 שקל בחודש ל-30. עכשיו, אם אני היום בחודש הנוכחי יצרתי הכנסה של 5,000, ולא צפוי להיות לי איזה מהפך דרמטי בחודש הבא, אז אני רוצה שהיעד שקבעתי לעצמי יהיה ריאלי אמיתי. עכשיו, כשאני קובעת לעצמי יעד ריאלי, אני יכולה לצפות לאיזשהו אחוז ריאלי של גידול מחודש קודם לחודש הבא. כי כבר קצת יותר אנשים מכירים אותי, כי אני קצת יותר מתורגלת בשיחות מחירה, כי כבר יש אנשים שאני מחכה לתשובה שלהם, שדיברתי איתם בחודש הקודם, כן? אני יכול לצפות לאיזשהו אחוזון גדילה קטן של נאמר 10% מחודש קודם, אבל אני לא יכול לצפות שאם אני לא עושה איזה משהו מאוד שונה, שפתאום אני אגדל ב-100, ב-200, ב-300% בהכנסות שלי. עכשיו עוד דבר שצריך להתחשב בו זה להסתכל ולראות האם החודש הבא הוא דומה מכל מיני מאפיינים שלו לחודש הקודם. כי אם לדוגמה אני עכשיו סתם מסתכלת על ההכנסות שלי בחודש מרץ, ואני מתכננת את ההכנסות שלי בחודש אפריל, ששם יש לי את חופשת פסח, אז אני לא יכולה, אולי
תלוי כמובן באיזה תחום אני, כן, יש תחומים שדווקא בפסח הם יפרחו ויגדלו בהכנסות, אבל מרבית התחומים דווקא ההכנסה שלהם תפחת. אז אם זה חודש של חגים, או חודש של חופשות, או חודש שהוא חודש יום הולדת, שאני יודע שאני לא עובד שבוע בו, וכל מיני כאלה, אני אשווה אותו לחודש דומה בשנה שעברה, ולא לחודש הקודם מבחינה קלנדרית. ואז גם לשם אני יכול לצפות לגידול של 10% לצורך העניין. ואז אחרי שאני אנקוב בסכום, כן? אני ארצה להבין ממה יהיה מורכב הסכום הזה. נניח ואני רוצה להגיע חודש להכנסה של 20,000 שקלים. ממה תהיה מורכבת ההכנסה הזאת? מה אני צריך למכור כדי להגיע ל-30,000 שקלים? אני ממש רוצה לפרט את זה. נגיד אני אצלי יכולה להגיד שחלק מההכנסות יגיעו מניהול קמפיינים, חלק מההכנסות יגיעו מייעוץ פרטני, חלק מההכנסות יגיעו מליוויים וחלק מקורסים דיגיטליים. ואז אני ממש אשב ואני אכמת כל דבר כזה, כל שירות כזה, אם יש לי 1, 2, 3 זה לא משנה, שירות או מוצר, ואני אעריך כמה כאלה צריכים להימכר, אוקיי? ואז אחרי שיהיה לי את ההבנה של איזה סכום אני רוצה לייצר החודש, האם הוא ריאלי, ממה יגיעו ההכנסות שלו, מאיזה מחירה של איזה מוצרים ואיזה שירותים, אני אוכל לעשות תכנון לגבי כל אחד מהם, לגבי הפעולות שאני צריך לעשות כדי שאני אגיע להכנסה הזאת. כדי להקל על עצמי בתכנון הזה, מה שאני עושה בדרך כלל, זה פשוט מציירת לעצמי מין שמש עם קרניים, כשבשלב ראשון אני שמה באמצע הדף, במרכז הדף, מין עיגול כזה בתוכו את הסכום שאני רוצה להכניס. ואז אני מוציאה ממנו קרניים של המוצרים, כפול מספר היחידות שירכיבו לי את הסכום הכולל. נגיד באמצע השמש יש לי 30,000, אז אני מוציאה קרניים, נגיד 3 קרניים, נגיד יש לי 3 שירותים, אז אני אכתוב, נגיד ואני בתחום הטיפול, אני בשביל להגיע ל-30,000 שקלים, אני ארצה למכור 5 סדרות טיפולים של 5,000 שקלים. זה כבר יכניס לי 25,000 שקלים. חוץ מזה, עוד 5,000 שקלים נוספים, אני ארצה לייצר מסדרה של אבחונים, ששם אנשים משלמים לי נגיד 450 שקלים על פר אבחון, ואז נאמר זה אני אעשה 5 כאלה, אז אין לי כרגע את המספר בראש, אבל זה יהיה עוד סכום של X אלפים, ואת התוספת הנותרת שתהיה לנגיד עוד 2,000-3,000 שקלים, אני ארצה לייצר ממחירה של שמנים למיניהם ותוספי תזונה. ואז אני יודעת כמה סדרות טיפולים אני רוצה למכור, כמה שמנים ותוספי תזונה אני רוצה למכור, וכמה שיחות אבחון אני רוצה למכור. זה קודם כל בשלב הזה. ואז אני ארצה לתכנן את הפעולות שצריך שיווצרו לי כדי לעשות את המחירות האלה. אם לדוגמה, אני יודעת ששיחות אבחון הם גם שיחות מחירה, אז אני אקדם חזק מאוד את השיחות אבחון, הן יהיו בתשלום של אמרנו 450 שקלים, מתוך אותן שיחות האבחון ייווצרו להליוויים שדיברנו עליהם, ולאותם האנשים אני יכולה גם למכור את השמנים. לחילופין, יכול להיות שאני כבר יודעת שיש לי כמה אנשים שדיברתי איתם והם הולכים לסגור סדרה של טיפולים, וגם אני יודעת שיש לאנשים שגם ככה נמצאים בטיפולים שאני עתידה למכור להם שמנים. זאת אומרת, אני מחליטה על הסכום, אני מחליטה ממה יהיה מורכב הסכום, וגם איזה פעולות אני צריכה לעשות כדי שאני אגיע לאותו הסכום. עכשיו,
את הפעולות אני צריכה גם להכניס ליומן ולראות שזה ריאלי. אם לדוגמה יש לי כבר בקליניקה נגיד 10 מטופלים שבאים אליי באופן קבוע, ואני רוצה בהם כבר שילמו לי, והחודש אני רוצה להוסיף עוד 5 מטופלים. אני צריכה לראות שביומן זה באמת ריאלי מבחינתי להכניס את אותה כמות המטופלים. האם יש לי זמן? האם זה אפשרי? כי אם זה לא אפשרי ואני עדיין רוצה את ההכנסה של 30,000 שקלים, אז אולי אני צריכה למכור יותר מוצרים, יותר שמנים, יותר תוספי תזונה. אוקיי, אולי אני אמכור אותם ללקוחות הקיימים, אולי יש לקוחות קיימים שעוד לא הצעתי להם, אולי יש כאלה שצריכים לחדש את המלאי ואני צריכה ליזום ולהציע להם, אולי אני יכולה לפרסם את המוצרים as is בלי להציע אותם דווקא ללקוחות הקיימים, אוקיי? אבל יש לי בהירות, ברגע שאני מכניסה את זה ליומן, יש לי בהירות ויכולת להבין האם התוכנית שעשיתי היא תוכנית ריאלית או לא ריאלית, אוקיי? עכשיו, אם אני לא מתורגלת בשיווק, אני יכולה להכניס מהלכי שיווק חדשים ולהתייעץ עם איש מקצוע שמלווה אותי או שאני עושה לבד, לנסות להעריך מה יקרה בעקבות אותם המהלכים שאני הולכת לעשות. אם נגיד אנחנו נתנו את הדוגמה של הקליניקה, אז אני אוכל להגיד, אוקיי, אני רוצה עוד 5 טיפולים חדשים, אני יודעת להגיד שאחד יגיע לי משיחות של חודש שעבר, נגיד נתתי ל3 אנשים או 5 אנשים הצעות, אז אני יודעת שבסבירות גבוהה אחד יסגור אותי. ואז כדי שיהיה לי עוד 4 טיפולים, אני יניח שאני צריכה לתת לפחות 12 הצעות. אז 12 הצעות מאיפה הם יגיעו? אולי אני יכולה ליזום לאנשים מהעבר שהתעניינו איזשהו מבצע יהודי לפני החגים, נניח אנחנו נכנסים לחודש מרץ, אז עוד מעט יש לנו את חג הפסח, אני יכולה להציע איזושהי הנחה למי שמצטייד בסדרת טיפולים לפני החגים. וזה יהיה לאנשים שהיו לקוחות שלי בעבר. אני יכולה ליזום הרבה יותר תוכן ברשתות החברתיות, וחלק מהתוכן יהיה תוכן שמניע לי פעולה להתעניינות לסדרת טיפולים. אז יהיה לי מטפל או 2 מההצעות שכבר הוצאתי, יהיה לי עוד מטפל או 2 מהמבצע שאני אזום ללקוחות העבר, שאתם יודעים, לקוחות העבר הרבה פעמים פשוט צריך להזכיר להם שאנחנו קיימים, לתת להם הצעה טובה, ליצור קשר ולשאול מה שלומם, איך הם מרגישים, והרבה פעמים זה יהיו סגירות מאוד מאוד קלות. ואז מהפוסטים אני אוכל להניח שיגיע לי עוד איזה 3-4 פניות, ותיסגר משם עוד עסקה. ואז כשאני מתכננת ככה, אני מבינה, אני מסתכלת ואני אומרת, אוקיי, מההצעות שנתתי תהיה לי עסקה, מלקוחות שאני אזום עליהם מבצע חדש יהיה לי עוד 2 עסקאות, אז זה 3 עסקאות, מהפוסטים שאני אכתוב, אז יגיעו לעוד כמה מתעניינים ותהיה לי עוד עסקה, ואז אני אשאל את עצמי מאיפה אני אביא עוד עסקה, אוקיי? ולמה חשוב התכנון הזה? כי ככה אני יכולה להיות מאוד מאוד פרואקטיבית. א', אני מתכננת את הסכום שאני רוצה, ב', אני מבינה ממה הוא הולך להיות מורכב, ג', אני מתכננת את הפעולות שאני הולכת לעשות, ואני גם מכניסה אותם ביומן, ואני רואה מה בעצם הולך להתממש, נגיד עכשיו הגענו לספירה של 4 ייעוצים, מה הולך להתממש, ומה עוד אני צריכה לעשות כדי להשלים את הפער. כי אם אני אמכור 4 ליוויים, אז אני אגיע ל20,000 שקלים. ואז אני צריכה לראות אם יש לי דרך נוספת, למכור את הליווי הנוסף, ואז לתכנן את הפעולות. נגיד אני יכולה ליזום עוד פעולות של הפניות מפה לאוזן, להגיד לכל הלקוחות העבר, או לקוחות הנוכחיים, שמי שמפנה לקוח מקבל טיפול במתנה, או ליזום איזושהי פעילות, נגיד בקבוצה של תושבי הסביבה.
פעילות או מבצע או משהו, או אם אני חברה בנטוורקינג, להציע את זה לחברי הקבוצה. אני יכולה להיות מאוד מאוד פרואקטיבית כשאני מבינה שאחרי שתכננתי את כל הדברים, חסר לי עוד תהליך אחד למכור. אותו הדבר אני אעשה לגבי השמנים ולגבי שיחות ייעוץ. זאת אומרת, התהליך הוא כזה. הדבר הראשון הוא לקבוע את הסכום שאני רוצה להרוויח. כשאני יוצאת מתוך נקודת הנחה, שהולך לרדת מהסכום הזה גם המע"מ וגם מס הכנסה וגם ההוצאות הקבועות, ולוודא שזה סכום שאני באמת רוצה. ואז אני אתכנן עם עצמי מאיזה מוצרים ושירותים הסכום הזה יגיע. ואז נגיד אם יש לי 3 כאלה, אני אתכנן את הפעולות שאני רוצה לעשות כדי שזה באמת יקרה. ואם אין לי מושג, אז אני אתייעץ, אבל אני יכולה להיות מאוד מאוד פרואקטיבית ומאוד מתכננת, ואתם יודעים, גם אם אני לא אעמוד ביעדים האלה בחודש הספציפי הזה, יהיה לי המון המון למידה של דברים שכן עובדים, ודברים שלא עובדים, ואז חודש לאחר מכן אני אוכל להמשיך לעשות את הדברים שעובדים, ולחפש פתרונות נוספים במקום הדברים שפחות עבדו. שורה תחתונה, הרבה פעמים התכנון הזה הוא זה שבסופו של דבר מאפשר לנו להגיע לאותם יעדי ההכנסות, ועם הזמן כשעושים את זה חודש אחרי חודש אחרי חודש, הוא נעשה קל והוא מכניס לנו המון המון ודאות. אז אני מקווה מאוד שעזרתי לכם, ושתוכלו לתכנן ככה את ההכנסות שלכם בקלות יותר, ולהכניס לעסק שלכם הרבה יותר ודאות מאי פעם. אנחנו נשתמע בפרקים הבאים, ואם יש נושאים שמאוד מעניין אתכם לדעת, לעשות אותם, להבין בהם, להכיר אותם, אז אני אשמח שתשתפו אותי, ואני מבטיחה ליצור פרקים נוספים בהתאם לבקשות שלכם.